אוקיי, חבר'ה, יש לנו בעיית התחממות בגלל הטמפרטורה המאוד חמה כאן בדובאי, אז אנחנו נעשה שוב את הסיקור החגיגי כאן במונדיאל באופן זרי שלא התחמם לנו הגופרו. אז חברים, אתם רואים פה את כל הדגלים פה מאחורה, ממש ממש אווירת מונדיאל כאן בדובאי. אני מקווה שהפעם השידור שלנו לא יתחמם ויעבוד כמו שצריך. אז חברים, בואו נעשה את זה שוב הכי הכי מהר שיש. אז אתם רואים שוב את אורוגוואי. אנחנו נעשה את זה שוב, כאמור, מאוד מאוד מהר כדי שלא יתחמם לנו הגופרו ה-10 5G. כן, אז יש לנו פה את אורוגוואי, אתם רואים פה את נברלנד, אני מקווה שהפעם לא יתחבא לנו. אתם רואים גם את המדינות הבאות, ג'פן, מקסיקו. פשוט פשוט מדהים, חברים. תדעו לכם שמדינת מקסיקו מדינה מאוד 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 חזקה במונדיאל בקטר. כן כן, ויש לנו עוד משחק מאוד מאוד חשוב, הולך להיות לנו משחק של פולין וסנגל, כמו שאתם רואים. גם סנגל, חברים, תפסה מאוד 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 חזק במונדיאל בקטר. זה הכל בגלל כאן 11, גבירותיי ורבותיי. נותנים את כל החברות, את כל השחקנים, את כל המועמדים, ופשוט מדהים. אז חברים, למה חברות? שחקנים. כן, וואי, זה בגלל ההתרגשות. אז חברים, גם מרוקו שיחקה, אתם רואים את זה גם פה, שיחקה ועומדת לשחק. אז אנחנו ממשיכים פה, כדי שלא חלילה יתחמם לנו הגופרו. אתם רואים את המדינה הבאה, שווייצלנד. כן כן, מדינת שווייצלנד, גם הם אמורים לשחק ממש בקרוב. אז חברים, אחלה של חשיבה, אחלה של פארק כאן בפארק הפרחים, פארק גן העדן של הפרחים בדובאי. אז חברים, הנה עוד מדינה שלא האמנו שהיא תזכה ותצליח, אבל כן, זאת מדינת איראן. אז חברים, מדינת איראן, אנחנו מתל אביב, זה לא כל כך מסתדר, אבל מי יודע, אולי יהיה אי פעם שלום במדינת ישראל עם איראן, הלוואי אינשאללה. אז חברים, איראן, כדורגל, מונדיאל, בואו נעבור למדינה הבאה. אז אנחנו נפרדים מדרת הסבא איראן, ועוברים מהר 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 לעוד מדינות, חלק פה גם נשבר. בואו נעבור למדינת אנגלנד, מה שלא הצלחתי מקודם לשדר לכם. אז כן, מדינת אנגלנד, גם היא לא הצליחה. מאוד מוזר משחקי קטר 2020, חלק כן הולך, חלק לא הולך. אתם יודעים, גבירותיי ורבותיי, איך העניינים אמורים לעבוד. אז אנחנו ממשיכים למדינה הבאה. כמו שאתם רואים, יש לנו את מדינת קטר. מאוד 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 יפה, ממש ממש חשיבה יפהפייה. אנחנו ממשיכים הלאה למדינת ג'רמני, כמו שאתם רואים. גם הם משחקים לנו במונדיאל. יש לנו פה קצת אנשים, עושים לנו שלום, תרגישו חופשי. אז זהו חבר'ה, פה אנחנו כבר ראיתם, יש לנו גם את מדינת פורטוגל. גם מדינת פורטוגל בה אני הייתי, תכף ננסה להראות לכם את זה באיזשהו דרך. הנה, אפשר לראות את זה איפשהו כאן. מדינת פורטוגל, ליסבון, ליסבואה, שבה אני הייתי, גבירותיי ורבותיי. אחלה של מדינה, אני מקווה שביום הולדת הבא אני אעשה עוד סיבוב בפורטו, בלי נדר. מה עוד יש לנו פה? יש לנו פה את פרנץ', כמו שאתם רואים. שברו את פרנץ', לא ברור למה. ואנחנו ממשיכים הלאה. יש לנו גם את קוריאה פה, כמו שאתם רואים, גם מדינה מאוד מאוד יפה. בואו נמשיך.
יש לנו פה את את קוסטה, כמו שאתם רואים, קוסטה ריקה, גם אחלה של משחק. וזהו, אנחנו לקראת הסוף. אנחנו נסכם פה במדינת ארגנטינה. כן, מסי, רונלדו, כל מה שהיה, איזה משחקים, איזה גולים, פשוט פשוט מטורף. אז חבר'ה, הלוואי שארגנטינה יהיה, ואנחנו פשוט צריכים לפנות מקום שאנשים יוכלו לזוז, פליז, יהיה, כן. וזהו חבר'ה, אז אנחנו נסיים פה בברזיל. תודה רבה שהמצלמה לא התחממה הפעם. אז גם ברזיל שיחקה אותה חזק מאוד במונדיאל. אז אנחנו הולכים לקחת איזשהו פינת צל ולסכם פה. בוא ניקח איפשהו מדינת, אני אומר, מקום מוצל. הנה, ככה, פה ראיתם את זה הכי הכי טוב חברים. היה ממש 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 יפה. רגע, רגע, רגע חברים, כל זה קורה תוך כדי. אנחנו רוצים לפנות לנו פה איזה מקום מוצל שנוכל לשבת. תכף, תכף, זה הכל תוך כדי תנועה. בואו ניקח חברים פה את המקום הזה פה ליד, ליד הנדנדות. זה יהיה הכי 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 טוב. אז זהו חבר'ה, מקום פה ליד הנדנדות, אחלה של, אחלה של מונדיאל, אחלה של מקום. אני מה זה נהניתי. אז חברים, 7 דקות של סקירת מונדיאל מגיע סוף סוף לסיומה עם וסרמן טראבל בגרסת חוסר התקיעות. אני מאוד מתנצל גבירותיי ורבותיי שחלק מן הקטעים שהיו בגופרו 10 פשוט נקטעו, אבל אל דאגה, זה יהיה בסדר, אנחנו נסדר את זה בווינדוס 10, אז הכל יהיה בסדר. זהו גבירותיי ורבותיי, ראיתם מונדיאל, ראיתם את פארק מירקל גארדן האדיר, היפה, הטוב והבאמת מושקע כאן באזור דובאי. אז אנחנו ממשיכים תוך כדי תנועה, תוך כדי תנועה לחפש לנו פה איזשהו מקום לשבת, זה כל כך גדול פה. זהו, אז מצאנו לנו פה איזשהו פינת ישיבה, כמו שאתם רואים גבירותיי ורבותיי. אז יש לנו כבר איפה לשבת. אז זהו, אז אנחנו מסיימים, אומרים לכם המון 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 תודה. אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שהתרגשתם בדיוק כמוני. אני מאוד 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 נהניתי, מאוד נהניתי כאן בפארק מירקל גארדן. זהו חבר'ה, הגיע הזמן להוריד את הכובע, לקבל קצת איזה אוויר ופשוט לקחת את אובר חזרה לדיירה. כן, שם אנחנו עומדים להיות בדיירה. אז חברים, דיירה מחכה לי, אוכל, מקלחת, סופר וכדומה. אז כל התוכן הזה ב-4K, 5K יעלה ממש ממש see soon למי יוטיוב צ'אנל. אז הולך להיות מאוד מאוד טוב. זהו חברים, תודה רבה שבחרתם דובאי, תודה רבה שבחרתם מירקל גארדן. אומרים סלאם עליכום, סבח אל חיר, מקווה ששמעו מה אני אומר. אז חברים, אני מאוד נהניתי, תודה רבה לכם, שוקרון שוקרון, להתראות, אוהב אתכם הכי הרבה בעולם. וסרמן טראבל, הגרסת אמירייטס, כן, וסרמן הדובאי, גרסת אמירייטס, אני מרשה לעצמי לומר את זה. אז חברים, עומד להיות ממש ממש טוב, באמת. פגשנו כאן אנשים מכל המדינות, מכל המדינות, מתוניס, מישראל, מאמירייטס, מאינדיה, באמת אין ספור מדינות, אין ספור אנשים, ו
כולם אוהבים אותנו פה, אז חברים, קחו את זה לתשומת לבכם, בואו לדובאי. וסרמן מאוד מאוד התרגש, מאוד מאוד נהנה גם על הדרך, כן? וואי, איזה שמש מטורפת, חברים, איזה שמש מטורפת. אז זהו, חברים, אנחנו נפרדים, 10 דקות של 4K Finish Now. אוהב אתכם הכי הרבה בעולם, וסרמן שואבל שלכם, להתראות דובאי, ביד הבא. ביי.